14, ולי יש חשק לגפילטה פיש. אני יודעת שיש הרבה אנשים ששונאים את זה. מה איתכם? אוהבים גפילטה פיש. תמיד קשה לפתוח את זה. או שאני לא אוכל בסוף. מה כבר רציתי, קציצה? ואני עוד שאת צריכה לצאת מהבית. בגלל זה אני התלבשתי. כאילו, אני תמיד מתלבשת, פשוט התלבשתי יפה יחסית. תגידו לי, מה אתם חושבים על הלוק? אני לא מצליחה לפתוח, זה מעצבן אותי. אולי אני אתן מכות? אני לא מצליחה לפתוח את זה. חיפשתי בגוגל איך פותחים צנצנת סרבנית. שיטה ראשונה, לשפר את האחיזה. הנה, משפרת. לא מצליח, תודה רבה. שיטה שנייה, לקחת כף עץ ולהקות בשולי המכסה כמה מכות טובות. לא, זה לא עובד. שיטה שלישית, למלא צלחת במים חמים. עכשיו אני צריכה להניח את הצנצנת הפוכה כשהמכסה למטה. הם טוענים שזה בדוק יעבוד. 30 שניות עברו, אני אנגב את זה, בוא נראה אם זה ייפתח עכשיו. זה לא נפתח. לא. כשניקיטה יחזור מהעבודה, אני אתן לו לפתוח את זה. בהמשך הוולוג נגלה אם הוא הצליח. אז עכשיו אני הולכת לעשות משהו שבחיים לא עשיתי, והאמת שאני מאוד רוצה לעשות את זה, גם מלא המליצו לי. זה בעצם הרמת ריסים, שבעצם לוקחים את הריסים שלכם ומרימים אותם למעלה. אז ככה הריסים שלי נראים לפני. רגיל, בלי מסקרה, בלי כלום. וואי, עכשיו שחשבתי על זה, זה הכי קרוב שהיה לנו אי פעם. יאללה, יוצאת לדרך. טוב, אז הגעתי להלנאיז, וכאן בעצם אני הולכת לשכב. הלנה. בואי הלנה, בואי אלינו. היא מקסימה בטירוף. האמת שאני והיא מדברות מלא לאחרונה. עכשיו תציגי את עצמך. שלום. שלום, אז אני הלנה. היום אנחנו נעשה הרמת ריסים, ואחר כך אולי בהמשך נעשה גם עיצוב גבות. נגלה להם על הסטיילינג. בכל. זה רעיון טוב. היא גם סטייליסטית, אבל בוא נגיד אתם הולכים לראות אותה הרבה. יאללה, אני מתרגשת, אז... מתחילים. זהו. הוא מהמם. עכשיו אנחנו שמים לך פאצ'ים כאלה. תקלי עליי. את הולכת לסגור את העיניים, עד שאני אומרת לך לפתוח אותם. אוקיי, סבבה. יש כל מיני גדלים. על הסיליקון הזה בעצם אנחנו עובדים, והתפקיד של המאסטריד בעצם לבחור לך את הגודל הנכון לפי האורך של הריסים. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. אין לי מושג איך אני נראית עכשיו, תגידו לי איך אני נראית. אני בעריכה אראה את זה, ובטח אני אצחק. זה לא כואב. כעיקרון רציתי להירדם, אבל כל הזמן דיברנו. אז כן, כיף לדבר עם אלנה. זה לוקח זמן, אבל בסוף זה... כן. את עושה מדברת בפנים. אבל זה מרגיש כמו טיפול כזה, שעושה לך רוגע בפנים. כן, מסע. ממש. זה כאילו פעם ראשונה שמישהו משחק לי בריסים. זה ממש כיף. זה כמו לשחק בשיער, רק בריסים. Lands through the highways till my shadow turns to sun rays and on and on we'll go זה הצבע שאנחנו הולכים לשים על הריסים לצבוע אותם and on and on we'll go ואחרי צבע נשים את הבוטוקס למה שמים בוטוקס על הריסים? הבוטוקס, בעצם יש שם את כל הוויטמינים, את כל הקולוגן, חומצה הלרונית, כל מה שצריך בשביל השיער כדי שהריסים יגדלו יותר טוב, יותר מהר, זה מאיץ את הגדילה וזה מאבד את הריסים. זה משהו שרואים אם עושים עם
או בלי בוטוקס. זה לא נכנס לי לאור, זה רק הולך לריסים. כן, בוטוקס זה רק שם לחומר, זה לא משהו שלא מזריקים לריסים, כן. כלום. אי אפשר. אי אפשר, כן. טוב, סיימתי את הרמת ריסים, עכשיו אני סוף סוף אסתכל במראה, בוא נראה איך יצא. וואו, אומייגאד, יו אלנה זה נראה כאילו שמת לי מסקרה. מה זה, הריסים שלי ממש למעלה, אני בהלם, תקשיבי. זה נראה כאילו לקחתי מעגל ריסים ועיגלת לי כאילו בטירוף. וכל זה לחודש וחצי. די. ועם בוטוקס יותר. יו, אני חייבת להראות לכם. אני באמת מתלהבת בטירוף. לא חשבתי שזה יהיה ככה מטורף. כן, את מרוצה? מאוד מרוצה. זה מהמם, אני לא צריכה לשים מסקרה בבוקר. נכון. יואו, מעניין אם ניקיטה ישים לב להבדל. זה ממש עגול, היה לי ממש למטה, ואת פתאום הפכת לי את הריסים לריסים. לפני כן זה לא היה, זה היה בקושי. קבלו את האחרי. יואו, זה נראה כזה יפה. טוב, אני מתלהבת שעה, מתנצלת, אני אפסיק כאן. חזרתי הביתה. או, עוד שנייה 8. וואי, האמת שהייתי אצל אלנה מ2:30 בצהריים עד כאילו הערב. אבל האמת שהטיפול של הרמת ריסים היה רק 1:30. רוב הזמן פשוט דיברנו מלא, כי יש לנו עוד מלא דברים שאנחנו רוצות לעשות ביחד. אני הייתי בטוחה, אני אגיע הביתה, ניקיטה כבר יחזור מהעבודה, אבל לא, הוא הלך לפגוש את חבר שלו, שיהנה לו. לא פרסומת, כמו תמיד. ראיתי את הפררו רושה כשר לפסח הזה. אמרתי, גרל, את חייבת לנסות את זה. וזה ענק, כאילו, וואט? בוא נראה איך זה נראה. באמת. מה? אני חשבתי שזה יהיה עשוי משוקולד ולא מפלסטיק. אוקיי. מצטערת, אני חוזרת בי, יצאתי מטומטמת. מסתבר שזה כן שוקולד ענק. זה הזכיר לי את ביצת קינדר. שהם פותחים ואז, או, הפתעה. אז בונה, זה עשה לי חתיכת הפתעה. או, גוג. מה? זה רק מבפנים. אני מרגישה כאילו כל האנבוקסינג הזה היה חתיכת הפתעה גדולה. הייתי בטוחה יהיה משהו בפנים, אבל לא, זה חלול. או? חשבתי שיהיה מלא פררו רושה קטנים בפנים. טוב, יצאתי סתומה, כי ליטרלי רשום כאן, המוצר אינו מכיל יחידות פררו רושה. אז כל הכבוד, מיכל, שאת לא קוראת על הסוף. זה למה תמיד אומרים לקרוא הוראות. אגב, שכחתי לספר לכם ששבוע הבא אני הולכת לצבוע את השיער שלי לבלונדיני. כן, אני יודעת, בחיים שלי לא היה לי צבע אחר בשיער חוץ מחום, וכבר מלא זמן שאני רוצה לצבוע את השיער לבלונדיני, אני לא מאמינה, זה הולך לקרות. מה אתם אומרים? תרשמו לי בתגובות אם אתם חושבים שזה יתאים לי. אז כן, סתם, נראה לכם 1 באפריל היום. וואי, סורי. הדברים שאני מנסה לעבוד עליכם זה הדברים הכי דבילים בעולם. פשוט חמודים, היום ה-1 באפריל. מתי שאתם רואים את זה, זה כבר השני באפריל. אז 2 באפריל, חברים, חה, לא באמת מצחיק. אני לא פוסלת, כאילו, יכול להיות שיום אחד אני ארצה לצבוע את השיער, לבלונדיני, לג'ינג'י, לשחור, אין לי מושג. אבל כרגע טוב לי עם החום. וואי, אולי אני אנסה לעבוד על ניקיטה במשהו. אבל לא משהו מלחיץ, כי אני שונאת לעבוד על אנשים בדברים מלחיצים. יו, זה מה זה מצחיק? היום נכנסתי לאינסטגרם ופשוט מלא אנשים מפוצצים. צצים במתיחות לאחד באפריל, ואני כאילו לא מאמינה, אני לא מאמינה לכלום באחד באפריל. תגידו לי שאתם עוברים לגור בחול, מתחתנים, בהיריון, נפרדתם, אנא ערף, אני לא מאמינה לדברים האלה באחד באפריל. בגלל זה גם עדיף לא להציע ניסויים ביום הזה, נראה לי. וואי, מה הדבר הכי דבילי שסיפרו לכם באחד באפריל? אף אחד לא ניסה לעבוד עליי, איזה קטע. שלום, אתה רואה משהו שונה בי? כן, בטח, הריסים שלך כל כך למעלה. תודה, סוף סוף אתה שם לב. אבל זה בגלל שאמרתי לך? כן. אבל בלי קשר, אתה רואה את ההבדל? כן, עכשיו כן.
נכון, זה נראה כאילו שמתי מסקרה? נכון. ייי! יאללה, ניקיטה ינסה לפתוח את הגפילטה פיש. אני אומרת שהוא לא יצליח, כי אני ניסיתי כל כך הרבה דרכים. וואה, באמת נסגר חזק. כן. תוותר. מה? צריך לצפוק מלמטה. מה? אתה יודע כמה ניסיתי לפתוח את זה? לא, כמה. היי, אני כל הצהריים מנסה לפתוח את זה. בתיאבון. רוצה גם? לא, אתה יודע. אתה אוהב? גפילטפיש לא כזה, לא מספיק אוהב. טוב, יותר גפילטפיש בשבילי. יש לי חדשות מאוד משמחות בשבילך. אוקיי. יוטיוב התקשרו אליי ואמרו לי שעכשיו אז הם מטיסים אותי ללונדון ושיש לי עוד כרטיס עם עוד מישהו. אז חשבתי לשאול אותך אם אתה רוצה לבוא איתי. למה אתה צוחק? לא יודע, יום מיוחד היום. אתה לא רוצה? אז מתחת אותי. נו, אתה לא מאמין לי? לא. באמת? כן. אבל אוף, לא הייתי צריכה להגיד את זה באחד באפריל. נכון. אבל זה באמת. הוא מכיר אותי יותר מדי טוב. פשוט, כן. אחד באפריל. הוסטה קדיש. אבל ראית, אני כאילו עשיתי לך משהו חמוד, לא משהו מבהיל. לא, עשית טוב. גם עשיתי משהו שבאמת יכול לקרות, כי הוא קרה לי כבר כמה פעמים, אז פעם שלישית גלידה. לא, אם זה לא היה ראשון באפריל, הייתי מאמין. נראה לי עכשיו פתחתי פה, אלוקים יקשיב למה שאמרתי, ויטיס אותי ללונדון עם עוד מישהו, אמן. גם אם יוטיוב לא יטיסו אותנו, אז אנחנו נטיס את עצמנו. כן, ניקח מטוס פרטי ונטוס. לא, מתישהו באמת נטוס. נטוס לאן שבא לנו, לונדון, שמונדון. יש לי יום הולדת החודש. זה באמת, זה לא אחד באפריל. ב-27. נכון. אומייגאד. עוד מעט. כאילו, מה זה עוד מעט? עוד כמעט חודש. אני ממש לא שכחתי, אני לגמרי מוכנה ליום הולדת שלך. סתם, האמת שהיום חשבתי על זה. לא, לא, לא מגלה למה. לא צריך להיות מוכנים חודשיים מראש. צריך, אני מתכננת משהו, יהיה על זה ולוג. הכל טוב, הכל יפה, פתאום התוכניות שלי לא ייצאו לפועל. לא משנה, מקווה שייצאו. בכל מקרה, פינת הדבר הטוב, הפעם של טליה זרביאן, והיא רשמה, אני מגשימה חלום ופותחת בבית מטבח קטן משלי לאפייה, כי אני מאוד אוהבת לאפות. כל הכבוד לך, לכי אחרי החלומות שלך. זה יפה, לאפות זה קשה, אני לא מצליח כרגע. רגע לאפות. מי כמוני יודעת. אז אנחנו מקווים שנהנתם... מה? סליחה. לא, אני אומרת על עצמי, לא עליך. שאני לא יודעת לאפות, לא אתה. התכוונתי אליי, לא אליך, אתה יודע לאפות. לא, אני לא. טוב, אז גם אני לא. אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום. נפלא, אבל אמרת להם להירשם לערוץ? אז תגיד. אגב, חברים, אם אתם אוהבים את הסרטונים של מיכל, אבל עדיין לא נרשמתם לערוץ שלה, אז זה הזמן הכי טוב לעשות את זה. הכפתור נמצא מתחת לסרטון. תעשו לייק, תפעילו פעמון, ותשתפו לחברים שלכם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו פילה. כי זה מה שאתה לובש. ותרשמו גם לערוץ שלי, קיטה, יש לו אחלה בחלה של ערוץ. קישור בתיבת מידע למטה. ביוש! ביי ביי.